פורסם על ידי BDI שכמות הקבלנים בארץ הולכת ופוחתת. חלק מפסיקים פעילות מתוך החלטה, אבל חלק כי נקלעו לקשיים. חברות בנייה פושטות רגל בגלל תזרים מזומנים, לא בגלל פרויקטים מפסידים. אני מעריך שכולם כבר יודעים זאת. אני יכול להחזיק בצבר פרויקטים ענקיים, מרוויחים, אבל אם אין לי לשלם צ'ק של 1,000 שקל והוא חוזר בבנק כי אין כסף ועבד האמון, כדור השלג מתחיל להתגלגל ולא מעניין אותו הרווח עוד שנתיים. החמצן הוא התזרים והמבחן הוא ברווח, כי לא נוכל לבצע פרויקטים מפסידים לאורך זמן. אולי נפגוש בהתחלה תזרים מזומנים חיובי, אבל בסוף נצטרך להחזירו. בהנחת קיום רווחיות, לוח תשלומים שגוי לצד תנאי תשלום לא מאוזנים, יוצרים את בעיית התזרים. בעיה שפוגעת בכולם, גם ביזם. אסביר. אם אומר לכם שקבלן הביצוע סיים את החודש עם חשבון יזם של 2.5 מיליון ועם הוצאות של 2 מיליון, ספקים, קבלנים, תקורות, אתר, הכל, אז מה תאמרו על התזרים שלו? נשמע תזרים טוב, אבל לא בדיוק. תנאי התשלום יוצרים תזרים שלילי בהתחלה. נאמר שמהיזם אני מקבל כסף בשוטף 45, די מקביל למה שאני משלם לקבלנים. אני מוגן. אני אפילו מורווח כי לחלק מהספקים אני משלם בשוטף 60 ו-90. אבל, וזה אבל גדול, לעובדים אני משלם בשוטף 10, לקבלני העבודות אני גם משלם בשוטף כזה, והמשמעות שאני צריך לממן את כל התשלומים האלו מכיסי. דבר שעלול ליצור סחרור תזרימי ומתחיל משחק של דחיות תשלומים. זו בעיית חוסר האיזון בתנאי התשלום. עכשיו לבעיה שנייה ואף חמורה יותר. בהסכם פאושלי קובעים לוח תשלומים לפי התקדמות עבודות הביצוע. היזם מנסה לשמור כמה שיותר כסף לסוף, והקבלן מנסה את ההפך. כל מצב לא מאוזן לפי קצב ההוצאות האמיתי הוא מצב מסוכן לשני הצדדים. נשמע מוזר, אבל לא. נסתכל על הקבלן. אם משוחרר לקבלן הרבה כסף בהתחלה ויש לו תזרים חיובי גדול, הקבלן עלול להתבלבל. במיוחד הקטנים. הכסף הגדול בבנק גורם לנו לחשוב שאנחנו עשירים, שהרווחנו הרבה כסף ואנחנו מתנהגים בהתאם, רכב חדש, אולי חולמים על יזמות וקניית קרקע, רוכשים מנוף, קל מאוד להשקיע את הכסף. הבעיה, אם עכשיו אנחנו בתשלום יתר, זה אומר שבסוף יהיה לנו תזרים שלילי. זה אומר שנצטרך להביא כסף מהבית לממן את הביצוע, אבל בזבזנו אותו, בעיה. מה עושים? רצים מהר להביא עוד עבודה, כדי שזו תממן את הבור שנוצר בפרויקט הזה. אבל יש תחרות קשה בשוק, ואנחנו יודעים שאנחנו חייבים תזרים. אז אנחנו מורידים מחיר ולוקחים את העבודה גם במחיר הפסד, ועם אמונה שאולי. העיקר לשרוד. מה קיבלנו? את מצב השוק. קבלנים בסחרור, לוקחים עבודות בסיכון ומטעמים לא נכונים. ובסוף, נסתכל על היזם. אנחנו היזמים חזקים במסע ומתן. קראנו את הקבלן ושמרנו את האחוזים לסוף. יצאנו תותחים. התוצאה, הקבלן צריך לממן את הביצוע והוא בלחץ תזרימי. הפתרון, דרך אי תשלום לקבלני המשנה והספקים, אלו מיד מגיבים ולא מגיעים לעבודה. או מגיעים בכוח חסר והפרויקט מקרטע. התזרים הפך להיות הבעיה של הפרויקט. היזם שרואה את הלחץ התזרימי, מפחד, ומקשיחו עוד יותר, עד שמביא את הקבלן למצב של כמעט חדלות פירעון. לא בגלל שהוא קבלן רע או לא מרוויח, אלא בגלל שחנקנו אותו. אז אנחנו במלכוד, האם נשלם לו הכסף ונאפשר לו לסיים הפרויקט, כי אנחנו יודעים שסחטנו אותו, או בעצם לא נשלם, כי אם נשלם והוא יפשוט את הרגל, אז שילמנו כסף בחינם. אנחנו מתלבטים בשאלה האמיתית והקשה הזו. אז מה נושא את שלו ופשוט הקבלן פושט רגל, לבד. כי לא קיבלנו החלטה בזמן. אז לשלם יותר מדי לקבלן, או פחות מדי, זה לא טוב. בשני המצבים אנו מסכנים את הפרויקט ופוגעים בשני הצדדים. אנחנו נוהגים ב-Just Manage לא רק להסביר בעיות, אלא גם לבוא עם פתרונות. קודם כל שנבין את הבעיה הזו, המודעות כבר תעזור. בנוסף, אנו מעריכים שלא אחת הבעיה נובעת מהקושי לתמחר נכון את סעיפי התשלום. כי אם היינו יודעים מראש, לחשמל לדוגמה, היינו מקצים בפרויקט הספציפי הזה רק 5%, ואם גם תנאי התשלום יהיו מאוזנים, אז הפרויקט שלנו יהיה הרבה יותר בטוח לכולם. גם בזה נוכל לעזור למי שרוצה, שנבנה לו לוח תשלומים אמין. פשוט צרו איתנו קשר דרך האתר justmanage.com. שיהיה לכולנו בהצלחה.